בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, יום שישי, 27 בספטמבר, השעה עכשיו 6:40 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז חברים, קודם כל תזכורת קטנה, כל מי שבאמת אוהב את הערוץ, יש לכם אפשרות לתמוך ולפרגן על ידי לחיצה על כפתור תודה מצד שמאל למטה מתחת לסרטון, או על הלב עם הדולר בתגובות. תודה רבה לכל מי שעושה את זה. בנוסף, אני רוצה לומר לכם שמי שמעוניין בסשן צילומים פרטיים, מוזמן לפנות אליי באינסטגרם, surfing Israel 4K. לכל סוגי הגלישה והספורט בים, במחירים ממש שווים, אז דברו איתי. לגבי מצב הים, אז כמו שאתם רואים, ים פלטה לגמרי, אין לנו גלים היום. טמפרטורת המים כבר 29 מעלות, המים מתקררים לאט לאט מה-32 מעלות שהיינו בסי. בחוץ 25 מעלות, שמיים מעוננים חלקית, כמעט ללא רוח כרגע. בשעות הצהריים והערב נשבו רוחות צפוניות בינוניות, ים נחמד לגולשי הקיץ. מחר יום שבת וגם ביום ראשון גלי רוח נמוכים, ים שהוא כמעט פלטה. ביום שני גלים נמוכים מאוד של עד 20 סנטימטרים. ובימים שלישי ורביעי מגיע אלינו סוול חדש ומשמעותי בזמן של 9 שניות, התחזיות ממשיכות להיות יציבות לימים האלה. גלים באזור ה-60-70 ואפילו יותר מזה, אבל זה עדיין רחוק, נמשיך לעקוב אחרי זה ולעדכן אתכם. עד כאן העדכון להיום, שתהיה לכולם שבת שלום.